דף רש עין ה, תראה. זה השער להשם צדיקים מבוגרו. מעלת העובד את השם מאבא. עד כה הסביר בעלת עניה שכל לימוד פועל גילוי רצון העליון, בייחוד בעולם שאליו הוא משתייך, כיוון מקרא, בעולם עשייה, משנה, בעולם יצירה, גמרא, בעולם הבריאה. אחרת הדבר מדרש, או דברי מדרש בגמרא, גם בעולם היצירה, כדי שייך למדרש. אך כעת בעלת עניה מבארת משמעות הדברים יותר בעומק, דהיינו אין כוונת הדברים שכל לימוד פועל את הייחוד אך ורק בעולם שאליו הוא משתייך, אלא משמעות הדברים הוא שבלימוד מקרא מתפשט הייחוד ואורן זה ברוך הוא מאצילות עד העשייה, כלומר על ידי לימוד המקרא מתפשט מתגלה הייחוד בכל העולמות, מעולם האצילות ועד עולם העשייה, זה מעולם העשייה הגבוה ביותר דרך עולמות בריאה ויצירה עד עולם העשייה הנמוך ביותר. במשנה זה יצירה לבדה, על ידי לימוד המשנה, אותו דבר גם במדרש, מתגלה ייחוד בעולם האצילות, מתפשט עד עולם היצירה, לא לעולם העשייה כפי שהדבר נעשה על ידי לימוד המקרא. ובתמוד הדבריה לבדה, על ידי לימוד אותו מתגלה ייחוד בעולם האצילות, מתפשט רק עד עולם הבריאה בלבד, ולא יותר מכך. למה? כי כולן, מקרא, משנה ותלמוד, אין באצילות, ופועלים ייחוד בעולם האצילות. וההבדל שביניהם הוא, רק עד אחד מתפשטים איכות בהתגלות של אורן סב ברוך על ידי כל לימוד ולימוד. אבל קבלה אינה מתפשטת כלל מציאות דברי היצירה והעשייה. בלימוד הקבלה מתהווה הייחוד כולו בהתגלות לא רק בעולם הצילות, לא מתפשט בעולמות שלמטה אמינו כמו שכתוב בפרי עץ חיים, בשער לימוד התורה, עד כאן, רגע. אז עד כה הסביר בעלת עניה שיראה ואבא נמצא לו כנפיים, שבעוף שאינם עיקר העוף, וכל תפקידה מתבטא בכך שאין ידן העוף פורח למעלה לעומת התורה במצוות שמשלו לראש וגוף העוף שם העיקר העוף. וכאן הוא היחד של אהבה ואירה לגבי תורה ומצוות, שהעיקר הוא קיומן של התורה ומצוות בפועל, ואהבה ואירה תפקידה הוא רק לעלות למעלה את התורה ומצוות שאדם מקיים. כאן מבאר הרב, למה אהבה ואירה נקראות רק כנפיים? הרי גם הן חלק מדרג מצוות התורה, כפי שמאשר בעלת עניה והנה אף דחילו ורחימו, הם גם כן מתרי"ג מצוות, שהרי יש מצווה מהתורה לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר ואהבת את ה' אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, וכן יש מצווה מהתורה על יראה מהקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר ואהבת ישראל מה ה' אלוהיך שלום ימך כי אם ליראה את ה' אלוהיך, שתי מצוות אלו יכורן כמו שאר מצוות התורה, כגון מצוות הנחת תפילין, לא יודע מה, אף פי כן נקראין אהבה ויראה גם תפילין, כלומר כנפיים בלבד, להיות כל תכלית אהבה היא עבודה מאהבה, כלומר אף על פי שאהבת השם יהיה מצווה, התכלית במצווה זו היא לא אהבה עצמה, אלא שהיא תביא לעבודת השם. מכיוון שאהבה ואירה משמשות כמצאי לעבודת התורה והמצוות, הרי כמו הכנפיים שתפקידה לשמש כמו את גוף העוף, עבודת אהבה היא אמצעי לעבודת התורה והמצוות באופן, בצורה ובאופן מושלמות ביותר. על מעלת עבודת השם אהבה כותב הרמב"ם הלכות תשובה, נראה את זה בעזרת השם שבוע הבא. מעלה זו היא מעלה גדולה מאוד, חבר בזוהר הקדוש, זוהר בית חנן, בסמך זין. לא ככה שאין עבודה חשובה מנהלת כמו עבודת הקדוש ברוך הוא. לכן, לפני שאדם מקיים מצווה, יעצור לרגע קל, ויעורר בליבו אהבה לקדוש ברוך הוא, ורק אחר כך יקיים את המצווה מתוך אהבה. כי כל מצווה שנעשית מאהבה, יש לה ערך ומעלה גדולה מאוד. אדם צריך להתאמץ, לסלק מליבו את התאוות העולם הזה, וכן את התאוות הנכזבות המיניהם, ולהכניס בקומן אהבת השם. אדם מטבעו מאוד אוהב לישון. אין ספק שזה מאוד נעים, אחד שקר בחוץ, השמיכה שעליו חמה ונעימה, אך דווקא בשעה זו נבחנת אהבתו של האדם לקדוש ברוך הוא, כדי להוכיח שאתה אוהב את השם, עליך לוותר על רגעי השינה הנעימים הללו, ולזנק מהמיטה המקודם ככל שניתן, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמובן בתחילת השולחן ארוך, נדבר כרגע לעמוד בבוקר לעבודת בראש, יום ברוך השחר, זה נקרא לסלק את אהבה נדמת, ולהכניס את האהבה האמיתית לשם נדבר. וכן, אם אתה עכשיו באמצע לימוד תורה ואתה מאוד רעב, מתחשק לך להפסיק את הלימוד, לגשת לאכול
זה מחן ערב וטעים. לוקח את אהבתך לשם, אותו אותו הקדשה, קצת תסלק את האהבה הזאת עכשיו, ותגרש לרגשות הרב הזאת מבחה, נתחול את האכילה הזאת עוד כמה דקות. זמן מאוחר יותר, יש לגמור את הלימוד שלך, לגמור. אחרי אני מגיע איזה חבר שהרבה זמן לא ראית אותו, הוא רוצה לדבר איתך בדיוק, זמן שעליך ללמוד אותו, תספור לו במאור פנים, שתוכל להתפנות לדבר איתו בשמחה, בערבה, באהבה, הרבה חשק רק אחרי שעה, תולונית שתסיים את הקביעות שקבעת על עצמך ללמוד. זוהי הנהגה נכונה, לאהוב את השם, ולא להחליף את אהבתו באהבת ענייני העולם הזה. בדיוק פגשת מישהו, שבדיוק אתה צריך אותו, וגם אחר עולה זכור אותו. אחרי כל המחשבות הזרות. צריך לאהוב את השם לא בגלל אינטרסים אישיים, כדי שיהיה לך טוב וכדומה, כמו שכתב הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק י', העובד מאהבה, עוסק בתורה ומצוות, והולך מנתיבות החוכמה, לא מפני דבר בעולם, לא מפני יראה רעה, ולא כדי ליראה שטובה, לא עושה אמת, מפני שהוא אמת. אלא אהבה אמיתית שאינה תלויה בשום דבר, מפני שהוא יתברך ברא אותנו, הוא מחיה אותנו בכל רגע, וממנו הכל מגיע לו הכל. וממנו הכל מגיע לו, כמו שכתוב, כי ממך הכל, מאיתך נתן, אנחנו צריכים לעשות את רצינו שקודש בו יכול להיות שום סיבה, שהכל הסיבה שתגיד מועדה מערכה נכון, אלא תלמוד תורה, אלא תלמוד תורה ותקיים מצוות, כי כך השם יתברך ציפה. כאשר תעשה את רצון השם באהבה, כי דבר המשנה, עשה מאהבה, רצונו, כרצונך, עשה רצונו כרצונך, בטא רצונך פני רצונו, הייתי כך תזכה שעשה את רצונו, כשיבטל רצון אחרי פני רצונך. ותמיד תזכור שקדוש ברוך הוא עומד מהצד, מסתכל עליך, מה אתה בוחר? שואל, לכל אדם יש בחירה חופשית, תשתדל לבחור נכון, להצליח במבחן. אם יש טסט, כמה יש לחץ לפניכם, פה יש טסט לכל אחד כל יום. הבחירה הנכונה ביותר היא לבחור, להתקרב להשם, נדבח ולעשות את רצונו, כמו שנאמר, בחרת בחיינו, שתבחר להתקרב להשם, נדבח שהוא אלוהים חיים, משפיע חיים לכל הדבקים בו, ותעשה את רצונו בלבב שלם, ובנפש חפצה, יפה מאוד. האור הגנוז, א', האור הגנוז, מצוות אהבה ויראה הן מצוות המשמשות כאמצעי לעבודת השם, קיום המצוות, תורה במצוות. כמו שכנפיים של העוף הם אמצעי לעוף לפרוח, ככה המצוות האלו נמצא לתורה ומצוות. מצוות אהבה אין חשובה מן על עבודת השם. לכן, לפני כל מצווה על האדם לעצור רגע את עצמו מעט, ולעורר אצלו את האהבה להשם, סלק מן את האהבות הנפולות, אהבת התאוות, הכניס בליבו, אך ורק את אהבת השם. כי מצווה שנעשית מאהבה, יש לה ערך ומעלה גדולה מאוד. ראיתי פעם באדמור מפייצס להשם מביא, שאהבה ויראה ושאר המידות שבנפש נמשלות כמו כוס, להבדיל כמו כוס של אהבה, כוס של יראה, להבדיל, תראו, יש לי כאן כוס עם מים, מלא כמעט עד למעלה, נגיד יש סנטימטר אחד פנוי, בפוטנציאל אפשר למרות עוד סנטימטר אחד, אבל היא מלאה כל גדותיו, אין מקום למרות כלום, על אותו משקל, יש לך כלי של אהבה, כלי של יראה, כלי של דביקות, אם אדם זוכר שכל האהבה שלו רק עליו להשם, אז אין מקום לעבוד זרות, כל העירה שלו רק מהשם, אין מקום לעירה משום דבר, אבל לפעמים אדם נופל מהמדרגה הזאת, אז נופל לפתאום האהבה של כל מיני תאוות, תאוות עשרות, תאוות זרות, או לכל מיני יראות נפולות, אז מזכירים לו, פתאום הוא יראה מזה, אז הוא הולך בדרך, פתאום בא זה בעל חיים מפחיד, פתאום בא זה משהו מסוכן, ומתעורר בליבו פחד, הפחד הזה שמתעורר, זה להגיד לו, אתה מפחד, כאילו חסרה הכוס של העירה שלך, אתה נפלת לאהבה נפולה לזה לפה, אז עכשיו שימה שהאהבה של השם חסרה, במקום שחסר, אז קיבלת תזכורת באהבות נפולות, הבנתם? זה רעיון יפה, כשחי את זה, הוא חי תמיד במקום אחר לגמרי, והכוונות שלו תמיד יהיו לשם שמיים, לכן הוא יפעל, הרבה מאוד רושם בעולם. אהבה אמיתית להשם נחשבת כאשר האדם מתגבר על התאוות של הכיוון גם מתחשק לו למשיך ראשון בתור מוקדם לעבודת השם. אפילו שהוא מאוד טעב למאכל מסוים שאת הלימוד מתגבר. ככה נגדת אהבת השם בשפה פשוטה האמיתית של האדם. כלומר שאף דבר בעולם לא מזיז אותו מהסדר
שהוא קבע בעבודות היתברך, וכל מה שעושה גם ענייני החומר, הם לשם שמיים. רבי נחמן מביא תורה בתורה כ"ה בליקוטי מוהר"ן, שיש לכל עבוד, יש שתי מיני עבודות, פנימיות וחיצוניות. פנימיות זה עבודה של תורה ותפילה, חיצוניות זה עבודה של פרנסה ואישה וילדים ושאר צורכי גופו. אז העניין הוא שלא מבעיה שתהיה רק העבודה של פנימיות כמו התורה ותפילה שם שמיים, וגם חיצוניות כמו כל מיני החומר שביבור רק לשם שמיים. שכל מה שיעשה רק למען שמו באב, כמו שכתב אמרה על שולחן ערוך בירוחיים ראש למד א', כל מי שאינה בעולם הזה לא חייב אין לנו על גופו. ואם הסכן לא משבח, זה לא אסור, לא משבח. כי השבח של יהודי, שיהיה נקי ושלם וטהור עם השם יתברך. וזה זכות גדולה מאוד. וזה דברים שמקדשים את האדם. זה גם סוג עבודה שהוא כל כך נקי ונאמן, שאתה מגיע אליו שגם מועיל לתקן את העבר. ומשם הוא יגיע גם לתשובה מהעבר, ולא יודע הרבה מדרגות, שנדבר עוד אותם כל דבר בזמנו. יהיה קודנחת אוכל יצרנו, אמן, כי נרצו...